מה קורה גובלינים? וטוב שחזרתם לערוץ שלנו, גובלין גיק, כאן עומר, והיום אנחנו בעשרת אירועי הקומיקס הכי טובים במרוול. אז ב-MCU יש כמה אירועים די גדולים, כמו Endgame, Infinity War ו-Civil War. אבל בקומיקס יש הרבה יותר אירועים, יש כאלה פחות טובים ויותר טובים. ולכן אני הולך לתת לכם את 10 אירועי הקומיקס הכי טובים במרוול כמובן לדעתי. אז כן, אני אוסיף שאני מתכוון לדבר על כל אירוע ממש בקצרה, כדי לא לספר יותר מדי ספוילרים. אז מתחילים! במקום העשירי, Fear Itself. Fear Itself, או בעברית, הפחד עצמו, זה קרוס אובר עם קפטן אמריקה ותור. תור בדק את המשמעות האמיתית של הפחד והנבל באירוע הזה, הוא לא אחר מאשר לוקי, שגורם לגיבורים להתמודד עם הפחדים שלהם. הוא מציב את הגיבורים הגדולים ביותר של מארוול בסיוטים האיומים שלהם. וכן, בקומיקס הזה, קפטן אמריקה גם הרים את מיולניר הפתי של תור. במקום התשיעי, ספיידר אייסלנד. אז הסיפור מתרחש בעיקר בעולמו של ספיידרמן. מנהטן הפכה לעיר שמלאה בהם של הכביש, וזה מושיח גיבורים מכל רחבי היקום של מארוול, קלוק ודאגר, הנוקמים ושאנג צ'י. האנשים בעיר מקבלים כוחות הכביש בזכותתן, שהפיץ סוג של נגיף שהופך כל אחד בעיקרו לספיידרמן. הנוקמים מתחילים ללחם ברעים, אבל זה מתחיל לצאת מכלל השליטה. בסוף, התפשטות הנגיף מסתיימת, בעיקר בזכות הקרבה של אדי ברוק. אני לא אגיד לכם מה הוא עשה, אבל לדעתי זה הרגע הגדול ביותר בקריירת הקומיקס שלו. במקום השמיני, Infinity Wars. אז אין לי משהו לספר לכם שאתם לא יודעים. הקומיקס בעיקרון מספר את הסיפור של Infinity War ו-Endgame, שני סרטים של מארוול שאני בטוח שראיתם, ואם לא... במקום השביעי, Inhumans vs X-Men. אז לאחר ההצלחה המשמעותית של Avengers vs X-Men, שזה גם אירוע מטורף שייכנס לרשימה הזאת, מארוול החליטה לנהל עוד מאבק בין שתי קבוצות ידועות. כאשר Inhumans מתכננים לשחרר פצצת טריג'ן על פני כדור הארץ, שלמי שלא יודע, טריג'ן זה חומר שיכול להפוך בן אדם ל-Inhumans, שזה בני אדם עם כוחות על, אבל אם זה לא עובד עליו, הבן אדם מת. האקסמן מבינים שזה יכול להיות קטלני עבורם, ולכן מלחמה פורצת בין שני הצדדים. היא מחבירה שבלק בולט רוצח את סייקלופס, מה שגורם לשני הצדדים להיכנס לקרב עד המוות. במקום השישי, אינפיניטי. אינפיניטי קורה 5 שנים לפני אינפיניטי וורז, שזה האירוע במקום החמישי. טאנוס תוקף את כדור הארץ בזמן שהנוקמים מחוץ לכדור הארץ, ולכן ההתקפה מוצגת בגולת ממתם של דמות אחרות שלא בנוקמים שנמצאים על כדור הארץ. הגיבורים הם קו ההגנה האחרון של כדור הארץ, ולכן קו העלילה הזה חשוב ביותר, מסתם העובדה שטאנוס חזר, כי זה מה שהוביל ישירות לאירוע במקום הקודם, במקום השביעי, Inhumans vs X-Men. במקום החמישי, X-Men סקיזם. היו שני אירועים משמעותיים בעשור האחרון של מארוול שראו את ה-X-Men נאבקים בגיבורים אחרים. עם זאת, ב-X-Men סקיזם זו הייתה מלחמת אזרחים בין חברי האקסמן עצמם. כצפוי, העימות היה בין שני החברים הבולטים ביותר של האקסמן, סייקלופס ואולברין. האירוע מתחיל כאשר ממשלות ברחבי העולם שולחים את החיילים שלהם לצאת מוטנטים, ובעקבות זאת, סייקלופס הולך ילדים מוטנטים להרוג את החיילים. אולברין, יחד עם מי שלא מסכים לאופציה הזאת, עוזבים, והקבוצה מתפצלת באמצע, וכמובן שמתחיל קרב. במקום הרביעי, Civil War II, כלומר 2. אז במקום הרביעי האירוע הוא Civil War 2, אז אני אגיד לכם מה קרה בסיביל וור הקודם כדי שתבינו, כלומר 1. מלחמת האזרחים הראשונה שיבשה את יקום מארוול והציבה את איירון מן וקפטן אמריקה זה מול זה. העימות היה על זה כשהם לא הסכימו לגבי חשיפה, או ההפך של זהותם הסודית, והסיפור הסתיים במותו של קפטן אמריקה. עכשיו, במלחמת האזרחים השנייה, קפטן מארוול התחילה לתקוף גיבורי על סתם לפני שהם עשו משהו לא בסדר, וזה כמובן התחיל לקרב שוב. זה הביא למותם של על, וור משין ועוד. במקום השלישי, סיקרט אמפייר. אז אישית, זה הקומיקס הראשון של מארוול שקראתי, ולכן אני מאוד מחובר אליו, הוא ממש טוב, ולכן לא אספר לכם כמעט כלום כדי לא להרוס לכם. אבל בקיצור, עלילת הקומיקס חשפה כי קפטן אמריקה היה כל הזמן הזה סוכן נשן של איידרה, והוא השתלט על ארצות הברית. הקומיקס מאוד מאוד מומלץ. במקום השני, Avengers vs X-Men. הסיפור התחיל שכוח הפניקס הגיע לכדור הארץ. הנוקמים רוצים לקחת אותה למעצר בשילד, והאקסמן רצו להגן עליה בעצמם. מחלוקת זו הובילה לקרבות הראשוניים, אבל אז הגיע כוח הפניקס והדביק 5 מוטנטים שיכולו לתקן את בעיות כדור הארץ באמצעות כוחותיהם. הנוקמים ידעו שהם קרובים לעבור את הגבול, ובסופו של דבר פרופסור אקס מת. ועכשיו במקום הראשון, Secret Wars. האירוע הזה היה חשוב ביותר בעשור האחרון.
עקב זה שסיפור העלילה ממשיך לאחר שמונת המולטיברס, וכדור הארץ 616 והיקום האולטימטיבי התנגשו. התוצאה הייתה עולם שמנוהל ידי דוקטור דום שהפך לאל על פני כדור הארץ, והגיבורים הוא חוזר כולם בגרסאות שונות. כאשר סדרת הקומקס הסתיימה, היקום מרוול התחיל מחדש לחלוטין, מה שהפך את זה למשבר הגדול והטוב ביותר במרוול. אז אני יודע שלא הכנסתי הרבה אירועים כמו ספיידר ורס, דה קלון קונספירסי, דדפול וסטאנוס ודדפול קילס דה מרוול יוניברס, אבל אל תדאגו, גם על האירועים האלה אנחנו נדבר בהמשך. וחוץ מזה, זירויים על דמות יחידות, כלומר דמות אחת עם האירוע שקרה לה, ולכן בחרתי לא להכניס אותה מהמצד. אז בסדר גובלים, אני הייתי אומר, זה הסרטון שלנו, מצטערים שלא עלו הרבה זמן סרטונים, פשוט ראינו מאוד עמוסים, ואנחנו ננסה להעלות את רצף הסרטונים בשבועות הבאים. אז אשמח שאם אהבתם תעשו לייק, ומה שאהבתם תעשו סאב, אם אתם רוצים להתעדכן, כל הסרטון החדש שעולה בערוץ, פשוט תחצו לפעמון, תכתבו לי לראות מה האירוע האהוב עליכם, ועד אז, ביי ביי!